שלום לכם, אנחנו עם הוועדה המסדרת ליום שלישי, נועה שפיגל כאן לצידי, שלום. שלום, נדב אני מלך. טוב, בוא נתחיל לעסוק במסמך אייזנקוט, המסמך הזה יוצא, שמענו את הפרטים שלו. מה אייזנקוט, חבר קבינט המלחמה, חושב למעשה נועה על מה מדינת ישראל עושה, על המטרות ועל הביצוע בסופו של דבר, ויש מי שמגיב לזה בשעה האחרונה. נכון, אז המכתב שאתמול פורסם על ידי עמיתנו ירון אברהם בערוץ 12 מהווה איזשהו כתב אישום די חמור כלפי קבינט המלחמה והתפקוד שלו. יש מי שבחר לא לשמוע את הביקורת, אלא דווקא לפנות למעביר הביקורת, ואנחנו רוצים לראות עכשיו את הקטע הזה, בזירה המרכזית, צביקה פוגל, בואו נראה את זה. מזל, אני בשירות הצבאי שלי, כשחשבתי שיש מקום שלא ראוי שאני אהיה בו, שמתי את המפתחות. אני מצפה מאחד כמו גדי אייזנקוט, שמתעדר בדרגות הרב אלוף, אחד שהיה רמטכ"ל. אם אתה נמצא בקבינט שלא עושה שום דבר ולא מביא שום תוצאות, מה אתה עושה שם? קום, תגיד שאתה עוזב, שלא מתאים לך להיות במקום כזה. אני אגיד לך, אבל תראה, גם לכם וגם לבן גביר יש ביקורת, והוא נשאר, כי הוא רוצה להשפיע. יש גם אחדות שהיא חשובה עכשיו, אז הוא נשאר, אבל הוא מעביר ביקורת. הביקורת היא מבחינתו בסדר, רק אני יודע להסתכל גם על התוצאות, ואני רואה את התוצאות. אתה חושב שזה לא נכון מה שהוא כתב שם? אני חושב שזה לחלוטין לא נכון. אני חושב שמה שהוא מנסה לגרור אותנו, זה לדבר על דברים שלא נכון לדבר עליהם עכשיו, כמו למשל היום שאחרי. אני התחלתי לדבר על היום שאחרי, באתי ואמרתי שכל צפון רצועת עזה, מנחל עזה או נחל הבשור, צפונה, יהיה התיישבות יהודית. הסתכלו עליי כמו על מטורף. מה? עכשיו אתה מתחיל לדבר על היום שאחרי? זאת אומרת, כשרוצים לדבר על היום שאחרי בהיבטים מסוימים של מדינה פלסטינית, זה בסדר? כשצביקה פוגל רוצה לדבר על היום שאחרי בהיבט של התיישבות יהודית, זה לא בסדר. תגיד, אתה מכיר את אייזנקוט מהצבא, נכון? הייתם, אני מניחה שהצטלפתם לא פעם. פעם היינו ידידים טובים. ממש. ממש ידידים טובים. בגולני יחד? היינו לאורך השירות הצבאי ידידים טובים, עם הרבה מאוד הערכה. לא. רק כשהוא היה רמטכ"ל, הייתי מילואימניק בצבא, הייתה בינינו הערכה הדדית, משהו נשבר. מה? מבחינתך או מבחינתך? בנוכחות הפוליטית שלי לא מצאה חן בעיניו. אז הוא לא מדבר איתך יותר? אז אנחנו לא בקשר יותר. ממש? זה כאילו משפיע עד כדי כך? חברות צבאית זה חברות שנקנית בדם גם. לצערי הרב. מה, הוא לא עונה לך לטלפון? אנחנו התנתקנו. אני מעדיף להשאיר את זה שם, אני מכבד את, הוא היה רמטכ"ל. היית בשבעה? לא. הרגשת שאתה לא רצוי שם? לא רק אני הרגשתי שאני לא רצוי, יש עוד אנשים שקיבלו אפילו הודעה שהם לא רצויים. גם אתה? אני לא, אבל יש אנשים שקיבלו הודעה כזאת ולא רציתי לקבל הודעה כזאת. טוב, דברים די מדהימים. כן, אבל בואו נעבור על הדברים מדהימים שקרו הבוקר עם צביקה פוגל בוועדה. אני חייבת לספר לך סיפור קטן ממה שקרה בוועדה לביטחון לאומי היום בבוקר, וזה כך. יש איזשהו חוק שמונע מרשות, מגופים זרים, לשדר בישראל, במידה והם פוגעים בביטחון המדינה. זה נמצא בתקנות חירום, עכשיו צריך להעביר את זה לחקיקה. התחילו לחוקק את החוק הזה, בהתאם לתקנות החירום, מי שמחליט על זה, שר התקשורת, בהסכמה של שר הביטחון וועדת שרים לענייני ביטחון לאומי. מגיעים היום בבוקר חברי הוועדה לביטחון לאומי, לוועדה לביטחון לאומי, ומגלים שהיום מגיע מסמך שכתב אותו צביקה פוגל לוועדה, ובמסמך הזה פתאום כתוב שהוא משנה שם כמה דברים קטנים. לדוגמה, מי שיהיה אחרי זה לא שר התקשורת בהסכמת שר הביטחון, אלא שר התקשורת בהסכמת השר לביטחון לאומי. כן. ומי שיהיה אחראי על האישור של זה, זה לא יהיה הוועדת שרים לענייני ביטחון לאומי, אלא הוועדה של צביקה פוגל. בא צביקה פוגל, אומר, רגע, רגע, שידורים זרים, בואו, תנו את זה לעוצמה יהודית רגע. אז גם על זה צריך לדבר, על הניסיון למכתב שנעשה הבוקר, מגיעים אנשי המקצוע, אומרים, מה פה קורה פה? אנחנו לא הכנו חובות דעת לזה. הדיון איתך, זה כנראה לא יעבוד כמובן, אבל שים לב גם לסיפור המעניין הזה, איך בחקיקה פה מנסים לקחת סמכויות. בוא נשאל את חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, על שני הנושאים הללו, שלום. שלום, ברכה. טוב, אז מה אתה אומר? עוצמה יהודית מנסים לקחת לעצמם ככה על הדרך עוד כמה סמכויות? זה מגזיר אותי לשביעי באוקטובר, כאשר לפיד הציל נתניהו להקים ממשלת האחדות ולהוציא את בן גביר וסמוטריץ', וזה מתקשר עם המסמך אייזנקוט עכשיו, ועם חלוקת נשקים בניגוד לחוק, ועם כל מה שבן גביר עושה כדי לסכל את עסקת
החטופים, עוצמה יהודית לא יכולה להיות חלק ממשלת האחדות היום. עוצמה יהודית היא ממשלה מפלגה מסוכנת, קיצונית, גזענית. ולכן, כל מי שרוצה לראות ממשלת האחדות אמיתית, ואחדות אמיתית וניהול מלחמה, בטח יותר טוב, אבל גם תקין, יש להוציא את עוצמה יהודית מהממשלה, וזאת הדרישה שלנו. הדובק בעמדה של יש עתיד, זה לא משנה לאיפה אנחנו מגיעים, כל עוד הם נמצאים בתוך הממשלה, אנחנו לא נכנסים. עוצמה יהודית, וגם המפלגה של סמוטריץ'. גם המפלגה של סמוטריץ'. גם המפלגה של סמוטריץ'. היה נדמה שבמהלך המלחמה ירדתם מההוצאה הזו של ציונות הדתית? אבל אנחנו רואים את התפקוד של... עזרתם לזה? את התפקוד של שר האוצר, את הניהול הכלכלי המופקר, את התקציב שהוא לא תקציב מלחמה. והורדת דירוג אשראי, והתגובה שלו... בסוף יש גם ראש ממשלה, מי שאחראי ומנצח על כל הדבר הזה. ודאי, ולכן אנחנו גם אומרים שראש הממשלה הזה הוא לא כשיר, וצריך להחליף את הממשלה הזאת. דווקא עכשיו, דווקא כשאנחנו עוד במלחמה, אבל כדי לנצח, כדי להשיג את מטרות המלחמה, עם הממשלה הזאת, עם הקבינטים האלה, אנחנו לא נשיג את מטרות המלחמה. ולכן צריך לשנות את זה, לא כאיזושהי גחמה פוליטית. ומי כן ישיג? אנחנו אמרנו ש-24 מנדטים של יש עתיד יתמכו בכל מועמד חלופי, בין אם זה יולי וגדי ובני, אנחנו שם. אנחנו חושבים שעוד לפני הבחירות, אפשר אגב לקבוע, אולי גם צריך לקבוע תאריך מוסכם לבחירות, אבל עוד לפני כן, בכנסת הזאת אפשר להקים ממשלה אחרת, מקצועית, לא עם 38 שרים. ממשלה מתפקדת, שתוכל לטפל גם ב... בצרכי מלחמה, וגם בכלכלה, וגם בפיוס בחברה הישראלית, עם בן גביר וסמוטריץ', זה לא יכול להיות. תגיד רגע, איך הרגשת אתמול בערב אחרי שעופר כסיף, אחרי כל הסיבוב הארוך הזה, נשאר בכנסת? הרגשתי שמישהו פה ניסה לעשות סיבוב ונכשל. אני חושב שעופר כסיף לא צריך להיות בכנסת, אגב, בדיוק כמו איתמר בן גביר. מי ניסה לעשות סיבוב? איתמר בן גביר, ישראל ביתנו. ישראל ביתנו, איך יאיר לפיד הגדיר את זה אתמול, חלטורה מקושקשת? זאת הייתה חלטורה... יש מישהו אמרו על יש עתיד חלטורה מקושקשת, אוקיי, כל אחד, אתה יודע, בדעתו. אבל בכל זאת, היו אנשים... שאולי כמוך, חברי מפלגה, תמכו תחילה, חתמו, הגיעו לוועדה והצביעו בוועדה. אני חתמתי. אני חתמתי על המכתב של עודד פורר. ואחרי שלמדתי את הפרוטוקולים של ועדת הכנסת, הייתי בחלק מהדיונים, וזה... טריבונל מעין שיפוטי, אז כל אחד לעצמו, אגב, לא יכולה להיות פה משמעת קואליציונית, כן? כל חבר כנסת מצביע לפי בלב פתוח ונפש חפצה. אז למדתי את הפרוטוקולים של ועדת הכנסת, ולמדתי את חוות הדעת גם של היועצת המשפטית של הכנסת, וגם של היועצת המשפטית לממשלה, והשתכנעתי שזה לא מגיע לרף של החוק, אני לא מוכן להשתתף בהליך שהוא לא חוקי. אבל יש אנשים מהסיעה שלך שכן השתתפו בדבר הזה. אנחנו מפלגה דמוקרטית, וכל אחד הצביע לפי מיטב שיקולו. אני השתכנעתי שזה לא מגיע לרף של החוק, אני לא הייתי מוכן לזרוק את התפוח הלוהט הזה לפתחו של בג"ץ ולתת שוב לגורמים הקיצוניים בקואליציה. אולי שוב, זו הסיבה שאתם מרגישים כמגיני בג"ץ ולא רוצים שחלילה יתקפו את בג"ץ, וזה הסיפור. אני חבר כנסת במדינת ישראל, אני פועל לפי החוק. אני לא חושב שעופר כסיף צריך להיות בכנסת. יש נגדו כתב אישום על תקיפת שוטר. אני מניח שכתב אישום הזה בשבועות הקרובים יגיע לכנסת. אני מניח שהוא יבקש חסינות, ואנחנו נצביע נגד מתן חסינות, וזאת הדרך הנכונה להוציא אותה מהכנסת. עוד שאלה בנוגע לחוק הזה. החוק הזה חוקק ב-2016. באמת, כפי שאמרו היועמ"שים, ההדחה של כסיף לא נופלת על החוק הזה, בתבחינים של החוק הזה. השאלה, אם אתה חושב שצריך לחוקק חוק הדחה מתוקן יותר, שבו יהיה יותר קל להוציא מהכנסת אנשים שלצורך העניין פועלים כמו כסיף. אני לא חושב שהמטרה שלנו להקל על התהליך הזה. התהליך הזה צריך להיות... הוא בעייתי, אני חושב שזה הליך בעייתי להדיח חבר כנסת שלכאורה לא עובר עבירה פלילית. אז יש פה איזושהי סכנה של מדרון חלקלק, ואני מאוד חושש מזה, כי אני גם מכיר ניסיון של מדינות אחרות, מדינה שנולדתי וגדלתי בה, למשל. ולכן צריך להיות פה זהירים. יכול להיות שבכלל צריך לשנות את החוק בצורה כזאת, שבכל מקרה התיק הזה מגיע לבג"ץ, וההחלטה האחרונה, המילה האחרונה צריכה להיות בבג"ץ ולא בכנסת. טוב, אתה חושב שבאופן כללי זה הגיוני שחברי כנסת ידיחו חברי כנסת אחרים? אני רואה בזה בעיה. אני לא בטוח שאם הייתי בכנסת 20, הייתי מצביע
לחוק הזה, אבל שוב, החוק הזה הוא היום קיים. אבל דווקא במסגרת החוק הזה, הרי פעלתי בהתאם לחוק, והשתכנעתי שזה לא מגיע לרף של החוק, לא למשהו אחר. אני רוצה לחזור איתך, ברשותך, לאמירה שלך נגד ישראל ביתנו, אתמול שמענו אותם מגיבים עליכם, אתם הוצאתם הודעה, והנה אתה אומר את זה שוב. דווקא עם השותפים שלכם, תמיד נדמה שאתם, שוב, לא יודעים לשמור על קשרים. יש, אני 3 שנים בכנסת, עדיין יש חבר כנסת שסבורים שאני מישראל ביתנו ולא מיש עתיד. זה כבר... כן. אני חושב שישראל ביתנו צריכים להחליט. הם איכשהו שייכו את עצמם למחנה הליברלי, למחנה שמתנגד לקואליציה הזאת, וחושב שהקואליציה הזאת היא קואליציה כושלת. הם לא מתאימים למחנה הליברלי? אני לא אומר שהם מתאימים, אני לא מתאימים. הם צריכים להחליט, כן, או שהקואליציה הזאת היא כושלת וצריך להחליף אותה, או שהם בוחרים ליישר קו עם הקואליציה. אבל תראה, אבל גם חברי כנסת במפלגה הליברלית, יש עתיד, אוקיי? גם הם תמכו 7 מהם. בסדר. אז לא, אז אני מנסה להבין, מה זה את האמירה הזאת לישראל ביתנו? אז אני אומר ישראל ביתנו לא שייכת לליברלים? אני לא אומר, הם צריכים להחליט אם הם שייכים או לא שייכים. אני גם רואה שהם לא תומכים בהצבעות אימון בשבועות האחרונים. אז או שהם מיישרים קו עם הקואליציה, ולא צריך לשחק אותה אופוזיציה, כן? או שהם עדיין חושבים שמדובר בממשלה כושלת. אולי הם אופוזיציה אחראית, או מנסים לפחות להיות אופוזיציה אחראית? אני חושב שאנחנו אופוזיציה אחראית, ואנחנו זוכרים איך נראית האופוזיציה בקדנציה הקודמת. אז אנחנו אופוזיציה אחראית, אבל אנחנו אופוזיציה. אנחנו פועלים כדי להחליף את הממשלה, כי ממשלה כושלת, ולכן צריך להחליף אותה, ולא לשרת את הנרטיבים שלה. נו? טוב. לא, לפני שאני פרד, כי ממש בשעה הזאת צריך לומר, אנחנו מקבלים הודעה שהוועדה לבחירת שופטים אישרה. בחרה שופטים. זה הישג, זה לראשונה קורה מתחילת הקדנציה של הממשלה הזו. לא שופטי עליון אמנם. לא. עדיין יש מחסור בשתי שופטי עליון. תן לי להנחה שזה גם לא יקרה בקרוב. זה גם לא יקרה כנראה בקרוב, במחוז צפון ובמחוז חיפה. אתה רוצה לברך? קודם כל בשעה טובה, וזה הרבה בזכות קארין אלהרר וגם לשכת עורכי דין שחתרו להחלטה הזאת. ואני חושב שהגיע הזמן גם למנות את השופטים החסרים של בית המשפט העליון, וגם למנות את הנשיא לבית המשפט העליון, לפי שיטת הסניוריטי, ואם יריב לוין עוד מפנטז על המשך ההפיכה המשפטית, אז מישהו צריך לתת לו ברקס. אתה חושב שהוא ירד מזה לגמרי? לא. הוא לא ירד מזה, ומישהו צריך להבהיר לו שזה לא יקרה. אוקיי. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד. תודה רבה על ההערכה הזו. טוב, אנחנו צריכים לראות איזשהו קטע מאוד מעניין שקרה היום ב... רגע, אנחנו זה? נעשה קודם את מה שהיה אתמול. כן. לא. עשה מיקי זוהר, לא. אליהו רביבו, אנחנו הולכים לאליהו רביבו, הליכוד, בואו תראו אותו. מיד יהיה לנו את אליהו רביבו. וננסה להבין מה קורה שם בדיון שמתקיים היום עם אליהו רביבו. חברים, יש לנו אותו? אין לנו אותו, טוב. אז הנה, בוא נראה אותו. למה אתם נדבקים לפה? מקום מסוכן, לא נעים, צפוף, יקר. למה אתם לא מגיעים ככה כמו קינגים למקום כמו קנדה? תרגישו אמריקאים, קנדים. למה אדוני לא מתייחס, אבל אולי אנחנו כאן בגלל שהגענו ממקום שיותר מסוכן בישראל. אנחנו נמלטנו... שמה? בגלל שהגענו ממקום שהוא... מסוכן לחיינו. לא, אני אומר, אני מבין, אני רוצה לצאת מנקודת הנחה. אם אדוני מבין שאנחנו נמלטנו ממקום מסוכן. לא, אני רוצה רגע לצאת. אנחנו מחפשים איכות חיים. אני מנסה, אז זה בדיוק מה שאני שואל. קודם כל, אתם כן מחפשים איכות חיים. לא, אולי אני קצת מטעה אתכם, עליי אפשר לעבוד. אני רוצה רגע לספר לכם משהו. אני לא ראיתי את האימא של 25 שנה. תעצור רק שנייה. כן, צריך לומר שזה דיון בוועדה המיוחדת לעובדים זרים, דיון בנושא המניעה וטיפול בפשיעה שהם אלה מסתננים, וזה מה שאומר חבר הכנסת רביבו לעובדים הזרים, תעברו לקנדה. כן, בואו קחו כסף. כשאין עובדים זרים, צריך לומר, כשמשק, שענף המניעה... זה לא לעובדים זרים, זה לשוהים בלתי חוקיים. כן, אני אומר, בסוף אנחנו נמצאים במסגרת זמנים של אין עובדים במשק, לא בחקלאות, לא בענף הבנייה, ובמקום, אתה יודעת, אולי לשמר את הקיים... פשוט להגיד להם, בואו תישארו, בואו נמצא לזה סידור, ותעלו על מטוס. למה? לא כיף פה. למה אתם רוצים להישאר פה? הוא פשוט אמר את זה, פשוט... כן. טוב פה. כן. מסוכן פה. מסוכן פה. כן. בהחלט מסוכן פה, צריך לומר. נכון, לא, אבל הוא דיבר על דרום תל אביב. אבל כן. אני ראיתי את הקטע המלא, הוא דיבר על דרום תל אביב, על איך שהוא הולך לטייל שם, וכמה שלא בטוח שם. טוב, אנחנו עוד עניין עוברים... יש לי רק עוד... זה, אולי חבר הכנסת רביבו, במחילה,
אם לא בטוח בדרום תל אביב, אולי במקום להציע לעובדים הזרים לטוס למדינה אחרת, בואו תיקחו את דרום תל אביב ותהפכו אותה למקום בטוח. לגמרי. אנחנו עוברים למליאת הכנסת, צריך לומר, אין הרבה אין היום. אין כלום, יש נאומים בני דקה. אגב, זה לא מה שהיה בלוז אתמול, הם קצת שינו, אבל... מעניין לראות אם יהיו חברי כנסת שיבקשו לנאום בכלל בנאומים בני דקה האלו. אני רואה שיש חברי כנסת, אנחנו יכולים לראות אותם יושבים שם, אז אנחנו עוברים לשם, אל מליאת הכנסת. תודה לכם שצפיתם. היום אחרי הצהריים, בשעה 6:30, יובל קרני ואנוכי נהיה כאן. נהיה כאן. אז אתם מוזמנים. מעבירים את השידור למליאת הכנסת, הנה.